יפטרו את כולם, זה הסוף. רוצה אני להיות שכיר, הכי שבעולם, לכתוב שורות קוד בעצמי ולא עם מכונה. אני אסע באוטובוס כל יום אל העבודה, עם אנשים ממש כמותי נדבר על מונדיאל. זה הסוף, אתה ואני נהיה מפוטרים. זה הסוף, או מובטלים לעד, חינוך חינם בלבד. זה הסוף, גם כשאני עובד זורק את הכל על קלוד. איזה באסה זה נודר. זה הסוף, יפטרו את כולם, נעבור לחולון, פוקימון. זה לא היה טוב, אתה מפוטר.